בקיצור, היה לי יום הולדת. וכמו כל שנה, הייתי בטוח שמארגנים לי מסיבת הפתעה. האמת לא, אחי. אין לי תוכניות מיוחדות ליום הולדת. שום דבר. אז התאמנתי על הפרצוף המופתע שלי, ועל פתיחת דלת אסרטיבית. וביום של יום הולדת אמרתי כן לכל דבר שביקשו ממני. לשותפה שלי. תרד להביא חלב? כן, לחבר שלי. תחפף לסיבוב? כן, לסבתא שלי. הלו, עידו! שגרה בכרמיאל. מזמן לא באת לבקר. שיט. אבל שום דבר לא קרה. בהתחלה חשבתי שאולי הם מתחבים. אז גם השתדלתי לא לעשות דברים שבדרך כלל אני עושה בחופשיות בבית. אבל עדיין שום דבר לא קרה. אז עשיתי מה שאני עושה בדרך כלל כששום דבר לא קורה. נכנסתי לפייסבוק. ספרתי שבינתיים יש לי 71 ברכות על הוול. זה לא הספיק. ובכל זאת אני יחצן. רציתי להתקשר לחבר, אבל הזכרתי שאסור לי להתקשר לאף אחד ביום הולדת לפני שהוא מתקשר אליי להגיד לי מזל טוב. בן זונה. אז חזרתי לפייסבוק. היו לי כבר 72 ברכות על הוול. זה לא היה מ-72 בתולות. החלטתי שאם לא עשינו מסיבת הפתעה, אני אעשה לעצמי את יום הולדת השנה. פתחתי איבנט, פתאום כבר היו לי 83 ברכות על הוול. נזכרו אחר. בקטנה. בסוף גיליתי את יום הולדת בתאילנד. הפתעה!